בדורות הקודמים, התקשורת הבין אישית הייתה בקומה הרבה יותר גבוהה, באיכויות הרבה יותר, לאנשים גם היה יותר שמחת חיים. היום אנשים חיים יותר עם המכשירים שלהם, ולא מרגישים שהמכשיר, עם כל החוכמה והטכנולוגיה וכוח המשיכה שיש לו, שהוא מושך את האדם, אבל מבחינת שמחת חיים הוא מזיק לאדם. הוא נותן לאדם להרגיש בודד. אף על פי, יש לו פייסבוק, אומר איזה בודד, כל העולם איתי. אבל הפייסבוק משעבד אותך, או שאתה משעובד לו, איך בדיוק זה הולך שם? בפועל רואים שאנשים מרגישים שכאן יש כל כך הרבה חברים דרך הכלי הזה, אבל אתה הפכת להיות עבד של המכשיר. תמיד אתה צריך לפייס את כולם ולרצות את כולם ולהראות לכולם איפה היית ומה עשית, ואם ההוא עקף אותך, אז אתה עכשיו נכנס לדיכאון. ואם עושים איזה חרם חברתי, כמה נערים היום, נערות, ילדים אפילו בבית ספר, מספרים, מגיעים לחרם חברתי דרך הכלים האלה, כמה התאבדו. ילדים בגיל 12-14 שלחו יד בנפשם בגלל חרם חברתי, כשההורים אפילו לא היו מודעים. כמה צריך להיזהר, להשתמש בטכנולוגיה רק לטובה. וכל מקום שרואים שהחלק הזה שבטכנולוגיה הוא מזיק, מיד לחסום לעצמנו, לא צריכים להיות משועבדים לחברה. אנשים היום משועבדים, אם לכולם יש פייסבוק, גם הוא צריך שיהיה לו. אם כולם, תעזוב את כולם, תחיה את החיים שלך, תצא ממצרים. ממש לצאת מהמצר, לצאת מהשעיבוד הזה. ואותם שהיו שם ויצאו, מספרים כמה הם מרגישים משוחררים. הייתי בכמה הרצאות באזור הצפון, בטבריה והסביבה שם, ובשעת הצהריים חיפשנו שם תפילת מנחה. אז אמרו שיש כאן דייגים שנאספים במקום אחד בשעת הצהריים בשעה 2 והם מתפללים. אז מצוין, ב-2 יש מנחה, כי אחר כך בזמן מנחה יש רצף של הרצאות, לא נספיק. נכנסתי להתפלל איתם, נכנס אחד מהם, שם את הכיפה על הראש, ניגש לקחת סידור, מתפללים באיזה משרד שם. ותוך כדי שהוא לוקח את הסידור, הוא פולט הנחה של רווחה. איזה יופי, איזה תענוג. מה אתה מצפה לשמוע ממנו? על מה הוא כל כך שמח? שהטלפון שלו התקלקל מהבוקר, וחצי יום יש לו יישוב הדעת, יש לו מנוחה. הוא מאושר שהטלפון התקלקל, שיש לו חצי יום של מנוחה. אחרי מנחה אמרו לי, תגיד קצת דברי תורה. אז אמרתי להם שלמדתי מוסר השכל גדול מהיהודי היקר הזה. כי הטלפון התקלקל חצי יום, הוא מרגיש מנוחה. מצד שני הוא יודע שהוא הפסיד לקוחות, מי יודע כמה התקשרו. אבל שווה לו להפסיד לקוחות, העיקר שיהיה לו חצי יום מנוחה מהמכשיר הזה. מה עשה הקדוש ברוך הוא? הוא אומר לנו יום בשבוע, בלי להפסיד לקוחות, מנוחה מהמכשיר. כולם יודעים שאתה בשבת, הטלפון שלך סגור. אף אחד לא מנסה ליצור קשר. יש לך שלווה, רוגע, מנוחה. מוצאי שבת, תחזור לכל המאומה של השבוע. אבל ה-24 שעות האלה של רוגע, של שלווה,